שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לתקן את הלהבות של קיריים גז. הלהבות עובדות לא בצורה הכי אופטימלית. אם אנחנו מסתכלים על הלהבה הזאת, אז היא עובדת יחסית טוב. הלהבה הזאת גם כן פחות או יותר בסדר, גם זאת פחות או יותר בסדר, אבל זאת ממש על הפנים והגז כמעט ולא יוצא. מה שאנחנו נעשה, קודם כל אנחנו נכבה את זה, אנחנו הבנו פחות או יותר איך זה נראה, נכבה את זה. מה שאנחנו נעשה, אני אראה לכם איך אפשר לפתוח כל אחד ואחד מהלהבות, ובתוך הלהבה בפנים יש מה שנקרא דיזה. אנחנו פותחים אותה, מנקים אותה, והגז הופך להיות כמו חדש, לא צריך לקנות גז חדש. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אוקיי, דבר ראשון, אנחנו חיכינו שכל הלהבות יתקררו, כי הן לוהטות מהבעירה של הלהבה, ופשוט הרמנו את כל המכסים. יש פה שניים, יש פה את החלק של היציקה ויש פה את החלק של האלומיניום. הרמנו את שניהם, שמנו אותם בצד, חשוב מאוד כמובן לא להתבלבל ביניהם. ועכשיו אנחנו ניגשים לדיזה, אז בואו נראה איך נראית הדיזה. יש לנו פה 4 דיזות, 1, 2, 3, 4. הדיזה זה בעצם מה שאנחנו רואים פה. הדבר הזה שכאן, זאת הדיזה. יש פה חור קטנטן שממנו יוצא הגז, ובעצם יחד עם אוויר אנחנו מקבלים בעירה. ואנחנו צריכים לפרק בעצם את כל 4 דיזות האלה ולנקות אותם עם איזשהו מסיר שומן. אנחנו ניקח מפתח בוקסה שמתאים, ונפרק דיזה אחת. פשוט לפתוח את זה, לסובב שמאלה, לפתוח בעדינות, ואם אנחנו לא מגיעים עם היד אנחנו יכולים לקחת איזושהי פינצטה, וזאת הדיזה. אוקיי, יש לה פה הברגה, יש לה פה ראש משושש שבעצם איתו פתחנו, ויש, קצת קשה לראות, אבל יש פה בפנים חריר דק קטן שדרכו הגז יוצא, והוא מרוב שומן ולכלוך הוא נסתם. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפרק את כל הדיזות, אנחנו נשרה אותן במסיר שומנים או באיזשהו חומר אחר שבעצם יוציא את השומן מהם, ניתן לו קצת לעבוד, ננקה ופשוט נחזיר חזרה. זה כל הסיפור. דבר חשוב מאוד, אנחנו צריכים לוודא שאנחנו לא מתבלבלים. כל דיזה שייכת ללהבה שלה. אחרת אנחנו נקבל להבה קטנה בלהבה שהיא גדולה, ולהבה גדולה בלהבה שהיא קטנה. ולכן חשוב מאוד שכל דיזה תהיה במקום שלה. אז אנחנו נשים כל דיזה שאנחנו מפרקים ליד המקום שלה. נפרק את 4 הדיזות ואז נתחיל להשרות אותן. טוב, זאת הדיזה. לקחנו איזשהו כוס חד פעמית ופשוט חתכנו אותה שיהיה לנו גישה קצת יותר נכונה, ואנחנו בעצם נשפריץ עליה חומר מסיר שומנים. ממש נטביע אותה בתוך החומר ככה בצורה כזאת שזה כלפי מטה. אפשר אפילו נגיד לתת לה הטיה כזאת, ואנחנו ניתן לחומר לעבוד איזה חצי שעה, משהו כזה. נעשה את זה על כל 4 דיזות, ואחרי זה נחזור ונראה מה קורה. השרנו את כל הדיזות בחומר מסיר שומנים. בואו נראה איך זה נראה מקרוב. אנחנו פשוט כל דיזה שמנו בתוך חתיכה חתוכה של כוס חד פעמית. שמנו אותם כמובן כל דיזה במקום שלה. ועכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו יכולים אגב לגעת בחומר מסיר שומנים עם היד, אין שום בעיה. וכדי שאנחנו בעצם, אתם רואים את השחור הזה שנשאר פה? אוקיי, אתם רואים פה השחור הזה, זה בעצם עשה כבר חלק מהעבודה. ומה שאנחנו נעשה עוד יותר, אנחנו פשוט ניקח איזושהי מחט או סיכה דקה, ופשוט נכניס אותה פה בפנים, וננסה לשחק קצת עם החור עד כמה שאנחנו יכולים. זה משהו שעוד יותר יגדיל את הניקיון שם, מה שהמסיר שומנים לא יצליח לעשות, המחט תוכל לעשות. ואנחנו פשוט נעשה את זה על כל 4, ונשטוף אותם טוב ונרכיב אותם חזרה.
כל כתמי השומן שהיו פה מסביב, כבר ניצלנו את ההזדמנות שפתחנו את זה וניקינו את כל כתמי השומן, ואני רק רוצה להראות לכם איך נראית הדיזה. במקרה זו הדיזה של הלהבה הגדולה. אתם אולי מצליחים לראות שיש פה חור. החור הוא יחסית גדול, כי זאת הלהבה הגדולה. מן הסתם ללהבות הקטנות יותר יש חורים קטנים יותר, אבל זה לא משהו שאתם תצליחו לראות בעין או להרגיש. ומה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט ניקח עכשיו את הדיזה, נבריג אותה פנימה חזרה למקום. זה קצת דורש עדינות, קצת סבלנות. ועם המפתח, לא צריך לסגור את זה חזק, לתת לזה נגיעה קטנה וזהו, לא מעבר לזה. נעשה ככה את כל הדיזות ונבעיר את הגז ונראה איך זה נראה. אוקיי, הרכבנו חזרה את המבעירים שיושבים על כל להבה ולהבה. בואו נסתכל איך הלהבות נראות. אז אם אתם זוכרים, הלהבה הגדולה הייתה יחסית בסדר, היא עכשיו טיפה יותר גדולה. הלהבה הזאת הייתה ממש חנוקה לחלוטין. תראו איזה יופי של להבה קיבלנו פה. הלהבה הזאת גם כן הייתה להבה בעוצמה לא מלאה, ועכשיו אתם רואים שהלהבה הרבה יותר חזקה. וגם הלהבה פה הייתה להבה ככה, לא משהו, חצי כוח מה שנקרא. תראו איזה יופי, כל הלהבות האלה, כולה בכמה דקות עבודה, וגם קצת עוד איזה 20 דקות, חצי שעה המתנה של החומר כדי שהוא יתחיל לעבוד. מדהים. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לחדש את הלהבות של הגז על ידי ניקוי של הדיזות שבעצם מזרימות את הגז לתוך הלהבה. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, וניפגש בסרטונים הבאים.